הגרים בשופ. טוב, יפות סקין. לא שופ משהו. שופ כאילו כול יקר כאן ו... טוב. בסדר. אני עושה פת פארקור ונראה לי אז אני אתחבר למישהו. חבר שלי. אחד החברים שלי ו... אני אשחק איתו בדום, משהו כזה. ואז אני אלך, אני עומד שאני בארבע, צריך לסגור עד ארבע את הלב. אני עושה לייב פעם ארוך, אתמול זה הלייב 51 דקות. רציתי להגיע לשער, אני... אבל לא הצליח לי. אני אדכא איתכם, אני בודק פה עכשיו כמה דברים. טוב, אני בודק איך אני סוגר את הלייב הזה בלי לסגור את הפלייסטיישן. אוקיי, אני במחשב שלי, אתם לא רואים כלום, סליחה. אני אכנס ליוטיוב, שום מה דברת איתי שליטה מהטלפון שלי על הערוץ יוטיוב שלי. לא זה. רק שזה לא גם מהמחשב, אוקיי, כן, כן, זה לא גם מהמחשב. בואו ניכנס לערוץ יוטיוב שלי הרגיל. אוקיי, אני בלייב. אוקיי, יש גרפיקה טובה, יש גרפיקה טובה. רק דיליי בלייב. יש רק דיליי בלייב. נכתוב פה משהו בצ'אט. נכתוב פה היי. לא משנה. לא משנה. טוב, זה פה פארקור. אני שיחקתי בה, וסיימתי אותה פעם אחת, אני אסיים אותה שוב פעם. או וואו, זה מריקה בסיימתי את זה מפה מגניבה. מה שאני רוצה לעשות פה זה להגיע ל-VIP room ולקנות את הגרפלר פה, כי כמו שאתם יודעים זה אינסופי. אז הלייב הזה אני מסיים. אני עשיתי את המפה הזאתי כמובן. או, קבל 18 XP רק על שלב. וואו, מה עשה המפה? הופ והופ והופ. אני יכול לעשות לייב כל יום, זה אומר שהכסף סרטונים הולך לרדת. אני יכול לעלות ממש פעם בסרטונים. כל פעם שיצא עדכון אני אצלם משהו. טוב, עד עכשיו זה מפה קלה, מאוד קלה. אתם לא ראיתם שום דבר. שיט! וואו, אין לי מה להגיד על זה מאוד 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 שרמן. מדהים שערוץ שלי רק עם 60 סלים וכאילו יש ערוץ לייבים ומונטאז'ים כאלה ושירים. אני בטוח שזה לא כמו הרמה שאתם חושבים תמיד על זה. אני מקווה שאתם לא מצפים יותר מדי, כי זה משהו שממש מבאס אותי.
שיעור נייס, איך הוא עשה את זה? לא מאמין, הוא ידע כאילו שזה יקרה. מגניב. חייב למצוא פה את הביצים. אני לקחתי ביצה אחת, שתי ביצות, אז שזה היה 3 ו-4. חייב למצוא פה עוד ביצה. ביצוצה, ביצוצה. הנה עושה רמד אמור להביע. איזה נחל, איזה נחל. יו, כמעט מתתי, אימא לה. טוב, זה השופ. אני פשוט אקח פה את ה... בוא נראה כמה זמן זה ייקח לי בלייב. 6 דקות לייב. לי לקח שעה שלמה לסיים את המפה הזאתי ולהגיע 500 שלבים. אז... לא! יש. מה? למה הוא שם בטראפ למעלה? אוקיי. זה הביא אותי, זה הביא אותי. וואי, אני כבר שלב 68, התקדם די מהר. 79. שקרן. וואי, אני מתקדם יותר מהר ממה שהתקדמתי בהתחלה. מה שקרה? יו! אה, נכון, יש לי עדיין את האופר. את האופר, זה... חייבי להשתמש בזה. וזה השלב של זה. יו! זה המוביל. אז תבינו איזה גאון אני, זה לא רמאות. זה גאדג'טים כאילו שהם משתמשים בהם כדי לעבור שלבים. ולרמות. או וואו. שיט. לא לקחתי ספאון. לא לקחתי ספאון. אני חושב שאני אקח את זה. אוקיי, אז איך אני עושה אחורה? אוקיי. אל תגיד, אל תרדו עליי שעשיתי את זה. לא! אוקיי. האמת שלא נראה לי, אני עושה אפילו שעתיים לייב, כאילו, אני סבבה היום. כי זה לא לילה, זה צהריים. לא עובד עליי? יאללה, שלב 100. תתקדם מהר, תתקדם מהר. זה לא קשה, אני אשיג כבר 100 שלבים ב-8 דקות.
עוד... טוב, זה לא משנה, זה לקח לי 50 דקות, שחושב אז זה לוקח 10 דקות לעשות 100 שלבים, אז זה... אומי. אוקיי, יש עוד אחד. דרך אגב, אם אתם לא מבינים למה אני לא קונה פה כלום, כי אני עושה, ב-99, אני עושה גם את מה עושים, למה ש... מה אני עושה עם בוגי בום, אחי? מה אני עושה עם בוגי בום? אני שומר להגרפלר האינסופי, ואז תראו כאילו איזה שבור זה. לא, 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 לא! אוקיי, אני עושה לא. לא, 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 לא. אוקיי. אני חושב שאני... זה לא הפעם השנה שאני דילגתי על השלב הזה. אוי, איזה ילד. לא מאמין. טוב, ובמילא שלב כאילו. אבל הייתי יכול לדלג עם ה... סלב, סליחה שאני עושה את זה, די קל לשאני חושב על זה. אני סתם אוהב דלג על שלבים. כי זה כיף, גם בשלבים קלים אני אוהב דלק. על זה הייתי בשמחה מדלק, כי זה כאילו... לאף אחד אין עצבים לקפוץ שלוש פעמים. אני חושב שבגלל ש... נכון, אתם רואים שאני מקבל הרבה אקספים מזה, זה בגלל שאני סיימתי את המפה פעם אחת, וכאילו, ואז צריך להביא איפירום, יהיה גדול. באמת יהיה גדול. בשלב הזה אני חושב שאני נתקעתי עליו. יואו, אני בהלם שזה... זה מלורד לי, קודם... בשלום הזה הייתי מקבל רק 1 אקספי. אוקיי, מה הגיון בשלב הזה? אוקיי, מה הגיון בשלב הזה? לא אוהב את השלב הבא, לא חייב אותם. יואו! הגעת אפילו ג'ופ, אני לא מאמין, לא שמתי לב. לא! קיבלתי התראה מטיק טוק שמישהו משדר שידור חי. אני משדר שידור חי, לא אתה. מקורנו, אני מקווה שאין עכשיו לייב פורטנייט של שרתי פרטים או משהו כזה, כי אין סיכוי שאני אקבל צופים. טוב, לא יש כבר עד עצב ולייק, הצופה ששומע אותי. יואו! אני בהלם שלא... לא מאמין. זה מזל להסתנן. איפה הביצה? אני לא מבין איפה הביצה הראשונה והשנייה, כאילו. איפה זה אמור להיות? אני תמיד מפחד עכשיו מדלתות, כי סלקתי במפה כזאת של... של מפה של טרולים. כמה טראפים וטרולים היו שם, אני לא יכולה להסביר. זה כאילו, המפה לא אמורה להיות של טרולים, כן? זה מפה ארוכה. אוקיי, אני לא יודע למה עושה את הג'אמפ הזה שוב. אוקיי, עכשיו יש פה טראפ. פאק! אני לא מבין למה באמת עושים את זה, כי אפשר פשוט לעשות ככה. או! הביצה! לא! ביצה שנייה! רגע. לא. טוב, אני אמצא את הביצה הזאת שוב, אני אמצא. אה, אפשר לקנות את זה ב-100. אני מפחד לקנות, כי זה מתבזבז די בקלות. לא, לא, אני לא קונה. שיט! לא! איך אני לא... או, זה טראפ! מה אתה עושה? אה...
אוקיי. לקלוף זה קל. It's easy. זה תיאני. אני ממש ממש איתי. כאילו זה כאילו, זה באתם כאילו. מה שלב הזה איתי מדי. הוא חופר. היה פה סקיפ, הייתי עושה סקיפ. רגע, מה? אני לא מבין, זה אף פעם לא פגיע בי. זה שלב מפגר לאללה. איך ידעתי? נשבע לכם שאני אני לא זוכר את המפה כל כך טוב, כי יש פה 5,500 שלבים, אז כאילו. כי הרגע שלנו שיהיה פה טראפ. רגע, תרד לי. אתם מכירים את זה שמיד לכם באוזן? לא, רק לי, נכון? אני רוצה גם לחסום פה שני... אולי! אני עמדתי הרגע על ה... אני לא מבין, יש לי הרבה מזל. יש לי הרבה מזל. ועדיין לא השתמשתי באופ. אני חושב שיום עוד זה יהיה הזמן המתאים. אני יודע מתי הזמן המתאים ומתי לא. מה זה השלב הזה? אוי! כן, שהוא מגרד. אני בתחת לקחתי את שאר הביצים, חסר לי נראה לי רק ביצה אחת, ביצה ראשונה. אני מתרגש לגרפלר. לא נכון, מבל. יש עוד... הופ. הופ הופ. טוב, אני אחליף סקין. אני אשים רובי. בא לי קצת לשחק עם הרובי. בשלב 400 אני אחליף, אני אחזיר לדג. בא לי סתם... וואו, כמה... כן, לקחתי את זה, כן. זה זמן, נראה לי. טוב רגע, קודם לעבור את זה, אני זוכר שפה שמתי את האג פעם קודמת. אוקיי, יאללה. וואו, נק. נק. זה גבר. אני לא מאמין שזה לא פוגע בי, אחי. מה? איך זה לא פוגע בי אף פעם? אני לא מבין את זה. למה כל הפוקס הזה קורה לי? תראו איך אני עובר פה שלבים. לא. רק אמרתי... הולי שיט. מה זה היה? אוקיי, זה שלב כיפי. לא, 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 אני אעשה את השלב הזה. בחיית. אני שם את האופ, אני שם את האופ. זמן לאופ. וואי! זה היה כדי לדרג השלב אחד, אני יודע. לא, נכון? וואו! תקשיבו, כאילו שמתים, אין לו אופ. אוקיי, אני אעשה סקיפ כי אני רמאי. בטוח יגמר לי האופ, כן. אני לא עצוב. אני אוכל עכשיו. אין לי מושג איך עשיתי את זה.
יש פה טראפ, לא, אין פה טראפ. אחר כך אני אעשה את ה-VIP, כי אני יכול לעשות פה את ה-VIP, בגלל זה כאילו חסי מפה. אז אני נראה להתחבר איזה חבר, ואני אעשה את הדובה. כפיים, כפיים על השבים הכי גאונים בעולם, כפיים. זה איך לא שמתי לב לזה. אוקיי. לרגע חשבתי שיהיה פה טראפ, אני לא מבין למה הוא לא שם פה טראפ, זה היה דווקא גאוני. טוב, הוא לעבוד עליה פעם. לא מאמין. בטוח יש פה טראפ. בטוח. אם לא... שאני יודע שאנחנו נקפוץ. זה עשיתי רק כי אני עצלן. רגע, מה? לקפוץ למעלה ולקפוץ ולקפוץ ולקפוץ, אוקיי, עכשיו שיש פה עוד טראפ, אני חייב להפסיק לפחד. יש שופ בשלב 400, אני אחזיר לפי שאני רוצה להחזיר לפי שאחר כך. עכשיו תראו, אתם ראיתם את זה, אבל יש פה קאץ' באופ הזה. תראו עכשיו איך אני מדלג על הכל בקלות, וזה לא נחשב רמות, זה אשכרה באמת כאילו מותר לעשות. כאילו, זה היה, הוא באמת כאילו עשה שזה אפשרי כאילו לדלג פה על האופ, זה כל כך מספק. הנה אופ, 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 אופ. גדול. הלך לי האופ. בגלל הצרפ הזאת. היי. ביי. שונא אותך. וואי, צ'אט, אתם מבינים את זה מתסכל זה. אני... רוצה רגע ביס? אוקיי. לא! חשבתי שמעתתי. אוקיי. אותו דבר רק עם... או מיי! לקפוץ! איזה מתסכל זה לעשות את הבא הזאת שוב. אם אני אשם את זה, אז אני אזכיר כאילו ב-VIP צ'אט, ואז יהיה לי, אני אוכל לקנות גרפלר של ג'ולס באינסוף, וזה אדיר. ואני נראה לי כל לייב אני אוכל לעשות בהתחלה את הפרקור הזה, וכאילו זה אדיר. זה השלבים הכי קלים שעשיתי בחיים. או, אוקיי, זה השלב הגאוני. צ'אט, מוכנים? תראו. איזי, שזה קל. מדיום, שזה בינוני. הארד, שזה קשה. ופה כותב ורי הארד, שזה ממש קשה. הבנתם צ'אט? אני נפלתי בזה. כאילו כל אחד נופל בזה. אני לא נפלתי בזה, כי עכשיו אני עושה את זה שוב. אני אבל נפלתי תמיד בזה. פעם שנייה. הבנתי את השלב, אוקיי. צ'אט, יודעים מה, אתם רוצים משחק הצופים? כאילו, יש פה שני צופים, אבל אני מתייחס לזה, כאילו, אני אלף סאבים, אבל... כאילו, אתם רוצים משחק הצופים, עם שניים פה שישלחו לי את השם שלהם, באנגלית. בעברית אני צריך לבדוק אחר כך בזה. כי זה מפלסשן, זה כזה הרשת מנה שלה. מי שרוצה לכתוב את השם שלו והוא יכול לשחק איתי בלייב ולהופיע, בכיף, אין לי בעיה. זה בחינם. כאילו אני לא אומר כלום, כי אני רמה נמוכה. אני עכשיו ברמה נמוכה. אוקיי, כי כמעט שמתי לב שיש פה את זה. דקה.
נירון, עושה לך אינווייט אם אתה, אם אתה עוד פעם זה שצופה? פאק. הלו נר, הלו נר היי. תקשיב, אני יודע, כפי שראית בלייב אני מאמפלת פארקור כזאתי. אני מקווה מאוד אבל שאתה לא צריך שאני אעשה ליב כדי ש... אתה יודע, שנשחק. אם צריך את זה, אז אני אעשה את המפה ואתחבר אליך. הגעתי שב 300. יש. שלח לי בוואטסאפ, סבבה? כאילו אם אתה יכול להיכנס, אני מקווה שאתה יכול. ולקפוץ, הנה, יופי, אתה יכול, אתה יכול, אני רואה, כן, אני רואה. סבבה. אני עוד מעט מסיים את המפה, אני אשב 300. אתה צריך להיות בלייב. יאסה, להמשיך. אוקיי, אתה מתקדם, מה אני רואה? יא בהצלחה. יש לי הרגשה שעכשיו זה דילגתי, אז אני אדלג עליו שוב. וואי, איזה כיף זה לרמות. לא! למה אמרתי את זה? נקבים. נייס, אתה בשלב 24. 25. אוי. חפת פארקור, תסיים את זה, כאן. ואני בטח גם אחר כך אלך ל-VIP ולעשות עוד 150 לבל בונוס. מה? וכשסיים את זה אפשר לצאת לדו. אתה יכול לעשות את ה-VIP, אתה צריך לסיים את זה פעמיים אם אתה רוצה לדעת. טוב, מה הגעת? רגע. אורן נכנס. אורן, תקשיב, אני בלייב, אנחנו משחקים פת פארקור. אתה יכול להיכנס. הקרן הזה זה חבר שלי. מהכיתה. הנה. מה? נו באמת. תסתכל שנייה בצ'אט. אני רואה שזה אורי מויאל. אתה? זה סימני שאלה. אני אבדוק. היי. תקשיב, יש דילי בלי של שלוש שניות. לא דילי כזה גדול. זה כל פעם, זה באותו ככה, כל דבר.
דווקא מפה די קלה. כן, היא לא כזאת קשה. ככה עושים לייבים מסעדים. זה יהיה 500 שלבים. באמת 500 שלבים. תסתכל במפה איזה שלב אני אחי. אני יום הדבר במה. כאילו, לא. אני ב-330. אה, לא שמעתם כלום, זה הגריפ שחמור. 330. אתה בטח תראה אותי גם עכשיו. וואלה, הפעם ראשונה שאני שלוש צופים שהם חברים שלי. באמת? כן. מה אתה חושב כאילו? זה רק את... זה הלייב השני שלי. שנייה, אור... אני אתמול עשיתי לייב והיה בו רק צופה אחד. באיזה שלב אתה? באיזה שלב אתה? 328. אני 28. אתה יכול להסתכל... תקשיב, אתה יכול להסתכל במפה ומהלייב. אתה לא צריך לשאול אותי. במפה כתוב לך את המספר. אתה הכי מתקדם. ברור, אני התחלתי... מה אם... וואו, אחי, נאורי כבר בשלב 60. וואלה, טוב שאנחנו... אני עם חברים, כאילו, אני חושב שאני תופסים לבד, זה יותר קשה. אחי, גם צלם עם חברים, לא יכול לספר. כמה אקספי מקבלים? מה זה היה? שתי שלבים קיבלתי את אלף אקספי. מה? אני כל שם מקבל 18. אתה יודע שאני כבר סיימתי את הפה הזאתי? אם אני אסיים אותה עוד פעם אני זוכה ל-VIP. ב-VIP אפשר לקנות דברים כמו הגרפלר של ג'ולס ושהוא אינסופי. לא, וגם יש 150 לבל בונוס, אז אני אעשה את זה כאילו בלייב. שנייה, אני לוקח פה פאזל. יש, חמש, עסקתי אותה כבר. אור, לא אמרת לי שפאזל זה 15,000 XP. מה? אחי, למה אתה מקבל כל כך הרבה XP? אני לא יודע, פשוט מצאתי את הפאזל. אני מעסיק, אני רק יודע לעשות את הוויפ, נתחיל את הלב ואני כאילו... עם הפארקור הזה. שנייה, כמה אקספי קיבלת כשלקחת? האמת שלא לקחתי את הפאזל על הפעם, כי לקחתי אותו כבר בפעם הקודמת. נו, ו... תקשיב, אתה צריך לסיים את המפה. אם עשית את המפה פעמיים זה שבור, ואז אני כאילו יכול לסיים עוד פעם. אני כאילו, אני חושב שאני כל היום בעצם, כל בוקותי הצלב נסוע. כן, מה, אתה רואה את הלייב? כן, אני רואה אותו בלייב. אתה לא עושה את הפאקו? עכשיו עשית את הבייט. לא, אל תסתכל על ה... אל תסתכל על ה... לא, לא, אני גם משחק בו זמנית. אה, אוקיי. אני מהטלפון. יש! מה? הפקתי טעם. תקשיב, אורי. איי, לא, נכון, פתחתי לכם תעלמות. מה? פתחתי לכם תעלמות, אז אתם לא יכולים לרמות. מה פתחת תעלמות? כל 50 שלבים יש כזה שופ. לא ידעתי שאפשר לשבור זכוכית. לא, כל 100, נראה לי כל 100 שלבים יש שופ כזה. ויש שם למה שמביאה שם דברים, ואחד מהם זה אופ דרופ, שאתה פשוט קופץ למעלה, ואז כאילו יש לך את זה כל פעם. וזה שבור לאללה, אם אתה תסתכל על הלייב קצת, עומת אני אראה לך איך אני מרמם זה. הנה, עכשיו אני שופ וואן. הנה, סתכל עליו, סתכל עליו. היי! אורי, תיכנס עליו, כנס עליו. אורי, משום מה יש לי בוש וכמה זה... אה, כי הבוש זה קקה, זה לא משנה, כל השאר זה לא משנה. כנס עליו, דקה, כנס עליו. אני בלייב. אוקיי, אתה רואה אותו? את מה? את הלייב, את מה שאני עושה, כי זה ממש משמעתי. כן. אני יכול את זה, בטח יש דילי, אבל... כן. תראה איזה שבור, אני בטח יש דילה, אבל אתה תבין איזה שבור זה. וקודם כאילו אני דילגתי על זה 20 שלבים. יואו, זה מה זה שבור? כן, וזה באמת כאילו, וזה באמת כאילו חלק מהמפה. אגב, מה זה עושה כל אלו? הנה, אני דלק פה שלבים שאין לי כוח לעשות איתם. שיגמר לי האופ דרופ, אני לך שירותים. אוקיי, אין לך שירותים? דקה. אוקיי.
בוא נראה באיזה שלב אני שלב 58. וואי, יש אלף אקספי. מה זה? כמה אקס מזה? איך אני כבר בשלב 100?
לא, אתם כך חברים? אני... יפה. וואו! לא יודע מה לעשות, בוא לא יודע מה להגיד על זה. אוקיי. אני רואה ב-181. לא, אני ב-114. לא, נאוריי, קוראים לו נאוריי? נאוריי. קרן? לא קוראים לו באמת קרן. אני לא... אז אין לי מושג אפילו אם קוראים לו קרן. קרן מפורטנייט. תקשיבו, אבל זה לא כך מפריע, אתה מבין? גם לי על השאלה. תקשיב, הייתי בשלבים שהיו דומים למה שראיתי בזה שלך. רגע, תשמע. כן. לא היה היום שלי כל כך. סליחה שאני לא יודע. אני בלייב עכשיו ביוטיוב, נאוריי ואורי בן גג'רום. אתה רוצה להצטרף אלינו? אנחנו בבת פארקור. טוב, ביי. אוקיי, ביי. חבר שהתקשר אליו וסרקתי בעד אחת. יש פה הרבה דברים מצחיקים. תגיד לי שאתה נופל בנים. היה מצחיק. טוב, אחי, אני לא רוצה לתאר לך מה קרה פה, אפילו לא תסתכל בלייב, אני לא רוצה... פשוט מתת מטראפ, שלחת. לא, זה לא כל כך טוב. כמה... וואלה, אולי אני אקנה גראפלר? לא, הגראפלר אבל על ה-10. אני פשוט עברתי על ה... וואלה, באמת אי אפשר להדריב בפאזיטי, הייתי מביא לכם את הגרבר של ג'ולס, אם הייתי יכול. אבל אתה לא יכול לחזור שלבים אחורה. כן, אני יודע. לא, יש... לא. זה של ה-VIP, אתה מבין? צריך... ה-VIP זה... 150 מתוך... ב-VIP, תקשיב, ב-VIP... איך אני כבר 150 מתקרבים? 151. לא הבנתי למה הוא התקשב, זה הוא התקשב כל כך. לא, אני זוכר שאנחנו שלבים הם מאוד קלים, אור. למומחה בפארקור כמוך, אני לא מבין לך את ה-407 עדיין. אוקיי. בודק. אתה יכול לשאול... למה יש פה מפתח? אני זוכר מי היה. אוקיי, בצד. נמי אכפת. בבקשה. היי, קרוב לו. טוב, חבר'ה, יש לי לשאול משהו בבית, כי הוא לא היה היום. נור, גם אתה לא היית, נכון? היום רק 17 ילדים בכיתה. לנו רק אחת. מה? באמת? כן. וואי, זה מה שאתם אצלכם מצב נוראי. בכיתה של אחותי נראה לי איזה כולם חולים. כמעט כולם חולים. כן, כמעט כולם חולים בקורונה. כאילו כולם חלו, יותר נכון. סיימנו לי עכשיו את התקופה הזו. כי אני חליתי גם. וואי, אור, אני עובר פה שלבים, אור, אני עובר פה שלבים בקלות. אני עוד מעט מגיע ל-VIP. מסיים כאילו, אתה את החמש מוצפה של ה-VIP. אור, רק, אבל אתה יודע למה יש שם מפתח... כן, תיקח, תנסה לקחת את כל הביצים, אני רק לא מוצא את הביצה הראשונה. אני... הביצה הראשונה זה היה די קל. מה? אחי, אחר כך אתה חייב להראות לי איפה הביצה הראשונה. לא מעניין אותי עליי. הביצה הראשונה... יש שלבים לעבור, אבל עד זה.
יוד, רק חייב להראות לי את הביצה הראשונה. זה הביצה האחרונה שלא מצאתי, יש ארבע ביצים. כן, אני לקחתי את הביצה השנייה. מי יודע, אולי יש חמש ביצים ואני לא ראיתי. אבל למה יש המפתח גם? לא יודע. לא ידעתי, אבל... תקשיבו, אני על פעמים גולד. איך הוא עשה שזכוכית נשברת? אני חושב שהגרפלר עולה 900, והוא אין סופי, כי הוא אדיר. ועוד על ה-800. למה? מה קרה כאן? אני חושב שאני צריך לקפוץ בסוף. אור, רק איפה כל הזה האחרים? למה אני מת? אור, תזכר לי אבל איפה כל הביצים האחרות? אני... האמת שכל השאר אתה כאילו תראה אותם. זה כאילו 100% תראה אותם. אני לא זוכר אבל איפה, אני חייב להגיד. אני אמצא, אני כאילו... תצפה בלייבים שלי, אני תמיד מראה איפה זה, כאילו בלי להשוויץ, כן? אה, מסעתי פאזל! אורי, בוא תיכנס ללייב שלי, תראה איזה שלב, תראה, אני מראה לך פה פאזל. אור, אני רואה... פשוט עברתי שלב. אוקיי, יאללה, לרבות! אוקיי, למה זה לא מביא לך אקספי? זה לא מביא לי הרבה, אבל תשמע, קודם זה הביא לי כל ספאם פד אחד, אז כאילו, לא מתכוון. ואני גם לא פה, אני לא פה בשביל האקספי, אתה מבין? אני רוצה את ה-VIP. מה זאת אומרת VIP? זה בעצם, אם אתה עובר, אם אתה מסיים את המפה פעמיים, אז יש לך, יש כזה, אז נפתח לך מקום של VIP, אפשר לקנות שם דברים מטורפים כמו גרפלר של ג'ולס, וכזה, וזה עוזר בלהביא 150, זה, 150 שלבים בונוס, וגם זה כאילו כיף כל הזמן. יש, אני בשלב 200. האמת שנראה לי הלייב הזה אני רק אעשה את הפארקור. אור, בוא נדבר על זה שאני בשלב 200. בוא נדבר על זה שאני בשלב 450. מה? אוי שיט, נכון, אמרת שאני אחליף סקין. לפני כמה זמן פתחת את הלייב? לפני 48 דקות. אוקיי, אז איך זה יכול להיות? שמע, אני חושב שזה... זה הזמן שעה, זה כמעט בדיוק הזמן שלקח לי אתמול. מה? הנה, מצאתי עוד ביצה ומפתח. נייס. אני רוצה להגיד לך, אני לא ראיתי את הביצה הראשונה. איך אתה יודע בכלל איזה מספר ביצה אתה רואה? אני חושב שאתה מצאת את הביצה השנייה בכלל, אתה לא מודע לזה. ראיתי את הביצה הראשונה, זה היה די קל דווקא. איפה זה היה? היה כזה מעין שלב שהיה צריך לעלות באיזה משהו. טוב, אתה לא מפריע, טוב, אנחנו נראה אחר כך, אל תדאג. אנחנו, אני אראה לסטו של המפה הזאת פעם שלישית בעליו הבא. אוקיי, הנה. האמת שאני משדרת בלייב הזה מהערוץ שעשיתי את הסרט של הפישי. אוקיי, יאללה, עליתי טיר. אגב, תקשיב אור, אני... נראה לי שאתה שמה אוהב את הפאזל בגלל הלבלים, אתה לא נראה לי כאילו... תקשיב אור, אני בערוץ הזה חשבתי שבו אתה מעלה את הסרטונים. וואלה. ותקשיב, חיכיתי ולא הבנתי למה רק הסרט שלך מופיע שם. למה אתה לא עושה סרט המשך? כי זה קשה מדי ואין לי... לפני שישה חודשים הוא לא היה כזה טוב, הוא לא היה כזה טוב, הוא היה נוראי. כן, צודק, הוא גם לקח מלא זמן. לא, מבחינה טכנית. טכנית לסרט, זה סרט קצר. למי יש זמן ל-40 ומשהו? אני מודה רק משום מה מראה את זה, כאילו. אני דחפתי שם את עוד הטריילרים של הפורטנייט. אז כאילו אם אני אעשה סרט הפעם, אני לא אתחפש שם דברים חסים. אתה עוד שנייה עובר את השלב, אתה עוד שנייה מסיים. כן, עוד שנייה מסיים. אני מסיים. מה קורה כשמישהו מסיים? משהו קושה, אני מסיים, אני מקבל בי הפי. אם אתה רוצה באמת כעת כדי לקחת את הגרפלר וזה כאילו ולעשות... אני חושב שהפרקור הזה יעשה אותי שחקן מטורף בפרקורים. אני חושב שאני
מה לזה גרסה של דברים כמו אם וזה, אני דווקא הייתי די שמח. מה קורה שם? אני דווקא ידעתי איזה מפת פאקור אדירה. היא לא 500 שלבים, 650 שלבים כל את ה-VIP. אני נלחם על ה-VIP, ועל הגרפלר. אתה לא רוצה, מה שאני חלמתי זה על הגרפלר במפה הזאת. באמת, בלילה חלמתי על הגרפלר במפה הזאת. אור, אתה חד כאילו זה הגרפלר בלייב, כן, באמת חלמתי על זה, אני רוצה איתך. לא, בלייב? אמרת גם? לא, זה, אני חלמתי היום בלילה כאילו, שאני משיג את הגרפלר. ומשום מה, לא חלמתי שזה היה ל-VIP. תודה, אבל חלמתי. וואי, סקיפ, כתוב לי פה סקיפ לבל. כן, יש פה רק שני סקיפים של הלבל. הנה, עכשיו אני גם אני בסקיפ לבל. תקשיב, אני גם עוד פה בשלב של לשחזור בסקיפ לבל. יודע מה, אין לי כוח סקיפ. נראה שאני עושה את הסקיפ. וואי! הסקיפ ארוך רצח, מה לעשות אותו? לא, על זה הייתי חייב לעשות סקיפ. אה, עכשיו באתי למה. מה, עשית סקיפ? לא. עשיתי סקיפ רק פעם אחת, כאילו היה פה סקיפ שאני, אבל לא עשיתי אותו, כאילו הוא היה ארוך מדי וזה שלא קל מדי. אני הייתי, מה, בשביל, אהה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 ה חשבתי שאמרת שישים. אה, אוקיי. 130, 200. וואי, אני רואה מסיים, תראה. כן, רואה, אתה... עוד 3 לבלים. אוקיי. אני מתרגש רק להביא את פן, לא מבין, אני רוצה לסיים את הפאזל אותי שוב פעם, כאילו. אבל נראה שאני אסיים, אני אעשה את עוד פעם. אבל לא נראה לי בלב שוב פעם. בגלל האג? כן. לא, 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 לא בגלל, בגלל ה-VIP. אני, שמע, אני יכול כאילו לרמות את החיים שלי. כי אני, יש לי את הגרפלר, אתה מבין? זה גם נשמע רעלות כאן. אוקיי, סיימתי. סיימתי, איזה כיף. רגע, מה? אוקיי, עכשיו תקנה לך. מה? רגע, מה? אני לא במה, אני חושבת שאני מפסיד. נייס, יש פה 12,000 XP. אוקיי. יש! וואו, קיבלתי 41,000 אקספי. 41! מגיע? יש, אני יכול! וואי, 999, הגרפלר עולה. יואו, באמת! לא מאמין. מה, נו, לא, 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 אני שונא את זה, אני שונא את זה. בוא נע... אור, תגיד לה רק איפה הביצה הרביעית. אני לא יכול לך, נראה לי יכול להגיד לך. יואו, אני בין שיש פה את הפארקור. רגע, אני נראה לי אקח את זה. אני אקח את זה. טוב, אני משנה גרפלרים. תקשיב, אני משנה גרפלר מפלג. אני פעם עם גרפלר מפלג, ובזבזת את כל הגודש. נו, אני יכול... אני ב-250. רגע, זה לא תביא איפירום? לא, רגע. אור, מה הכי כדאי לי לקנות ב-200... אה, הלכתי אחורה. אור, מה הכי כדאי לי לקנות ב-200... הנה, יו! לא מאמין. ב-223 איזה... אחי, אני פה בעוד... אני בעוד פרק. ואני כאילו מרמה, אבל בטח זה שלם קשים. אחי, יש כמה אתה יכול לרמות? איך אתה יכול לרמות? יש לי גרפלר אחי. אני יכול לדלק כמו סבים בקרפלר. אני רואה. וואי, איזה כיף זווה. איי-פי. זה טוב ולא רמה. רגע, מה? אחי, ה-VIP רום כאילו גם... עשית את זה מההתחלה? יש פה גם... לא, לא, לא. יש פה... אני ב-VIP, אתה מבין? אני עושה את ה-VIP כי אני יכול. VIP. אני אראה עשה יום. נם. שלבים נסעתי את זה אחי, אני יש גם דלק פה על שלבים בקלות. אור, כמה צופים יש לך? שלוש. אתה גם רואה מהלייב ואתה גם רואה בלייב, כאילו אתה רואה את זה פעמיים. אני, הוא והקרן. כן. אני, אתה וקרן. כן. למה הוא לא מדבר אגב? אין לו מיקרופון. האמת שהייתי מדריב לך, הייתי מדריב לך לשתיכם גרפלר בשמחה, אבל אני לא יכול.
הייתה יושב שמגרפטר הרע, כאילו. תקשיב. אור, באיזה... מה? מה, זה הפעם המושלט שאני מכיר, כאילו. אתה משלט... מה? יואו, זה השלבים... אז אז כאילו אומר לי, כאילו, את השלבים שלי גם כולה תביא איתי וגם לא. מה לא השלב הזה? אני גם לא יכול לרמות, זה די מתסכל. אני אשתמש בגרפטר גם מה? אוקיי, רימיתי, לא רימיתי אבל עשיתי. תזהר אם אתה מאוד פעם מגיע לך ואני מאיפה אותך מכאן. תחבל מעליי. אני בשלב 263. יו, יש פה מבוך, תקשיב. אה, באמת? נייס. תקשיב, ה-VIP כאן, כאילו אדיר. יש משאבים גם יותר מושקעים. ואני גם עושה אותם כאילו בכללות, אתה מבין? רק ל-VIP זה מגיע. אפשר להיות פה פיצה, בקרוב. מתי זה הפיצה? כמה ביצה לקחת? או שפספסת את הביצה, או שאתם לא הגעת, אני לא יודעת. אני לא יודעת. שנייה, לא הבנתי. אני ב-266. יואו, תקשיב, הצופים מקנים. אוי, רק אוקיי, חשבתי רגע ש... מה מקנים? לא, תקשיב, זה אדיר כאילו שאתה עושה פארקור בגרפלו ו... יואו, האמת שאני אוהבת את הפארקור, אני אעשה אותם. שנייה, אבל באיזה... זה אתה? באיזה שלב? אחי, אני מרמה בכל שלב כאן, כאילו, שתבין. יואו, איפה הפיצה הזאת? אין פה שופ, חבל. אני מקווה שיש פה שופ. אין לי שיש שופ. אור, באיזה שלב אתה אומר שיהיה את הביצה? לא יודע. אתה נראה לי, זה נראה לי אמת באיפה שאני רואה. מה? יו, אני יש ככה עוד דליג על הקקע הזה, לא מאמין. איזה קקע? איזה קקע. לא! כאילו השלבים פה קצת מעייפים, אתה מבין? כאילו, אף אחד אין כוח לעשות. כאילו, זה שלב ארוך, אבל על הדרך זה גם שלבים קלים. כן, אתה מבין? זה... איך אפשר לתאר את זה בשלבים? יואו, תקשיב, יש פה שלב שיש פה כמה כפתורים וצריך לבחור וכאילו זה משהו שלוקח הרבה זמן ופשוט לקחתי את הגרפלר וזה עזר לי כאילו הוא לא חשב על זה בהיגיון בגלל שכאילו מי שב-VIP 100% כאילו עם הגרפלר אלא אם כן הוא בזבז בלא ב-VIP היי כאילו בשופ, אתה מבין? שנייה, כמה קוינט יש לך? 222, כי אני קניתי שני גרפלרים שהם עולים 999. למה קנית שתי גרפלרים? כדי שאני יכול לעמוד בכל מצב, נו באמת, על מה אני יכול לבזבז? או, אחי, יש פה גם שור, אני לא מאמין. או, אין פה את הלמה, איזה ילד מסכן. לא הבנתי, על איזה למה אתה מדבר? יש, אתה לא כל כך מבין על מה אני מדבר, כי אני פותקת את כל העולמות. נכון, נכון שיש שופ, אבל בכל שופ יש שם למה שמביאה כמה דברים. טוב, נראה שאני מחליף בלסקין של ספיידרמן. נראה שהוא ייתן לי יותר מזל. אני באמת לא מבין למה אתה לא אוהב את הסקין ספיידרמן, כאילו, די טוב. ספוידרמן. אוקיי, זה הדבר הכי משעמם שאמרתי בחיים, מה זה ספוידרמן? סתם, אני יודע, ספיידרמן, אחי, ספיידרמן, לא ספוידרמן. יופי. כאילו, אם אתה לא יודע מה לקחתי שני גרפלרים, אחד ג'ולס ואחד של סקאי, זה בגלל שאני רוצה גם להגיע גם למחקים טובים וגם למחקים לא טובים, כאילו. ואם אני צריך את הגרפלר שלא אפילו את הגרפלר. ספיידרמן. ספוידרמן. אומרים ספיידרמן, אחי. ספוידרמן. ספיידרמן. לא נראה שמור את זה טוב מעלי. ספיידרמן. מה זה אומר בכלל, אחי? אני לא מבין, סתם שם ספיידרמן. ספיידרמן. הצופים בבית צוחקים. למרות שהם צופים. ספיידרמן. וואלה, מעניין עוד אם אני אשבור עוד סופים עכשיו, כאילו לארבע. או, כמה זמן אתה במפה? שעה. לא, כמה זה מראה לך?
תקשיב, נכון ש... מה? אה, במפה, אני כאילו... אה, 58.5 דקות. שעה. כן, כן, וגם לי זה מרגיש. אתם פה איזה, אתם לא פה כל כך הרבה זמן. כי אתם נכנסתם אליי שאני הייתי כאילו 300. לא, אני לא יכול רמות... אה, לא אפשר. לרמות... 6% ועכשיו... הנה, אורי, סכם עליי, סכם עליי. מה? סכם את הסיבה כאילו למה לא לקחתי את ה... למה קחתי שתי גרפלרים. גם סקאי וגם ג'ולס. נכון, הגרפלר הזה לא מגיע להם אחד? הגרפלר הזה כן מגיע להם אחד. אבל לא תמיד צריך את הגרפלר. הנה, אתה רואה? הנה. אז אני לא צריך תמיד את ה... אהבתי! כאילו, לפעמים אני צריך מחג גדול, ופעמים אני פשוט לא צריך את הגליידר, שזה אפילו גליידר, אתה מבין? אז כאילו אני רמיתי פה בכמעט כל השלבים. רק שני שלבים נראה לי לא רמיתי. מה לא רמיתי בשתי שלבים? כאילו, לא רמיתי כי אני לא... כי שמע, כאילו ה-VIP כאילו אתה יכול לעמוד פה כמעט בהכל. הוא לא חשב על זה עד הסוף שיש שלם של הגרפל. לא הייתי עושה נראה לי את ה-VIP האמיתי, לא היה לי את הגרפל גם אלה. תקשיב אור, אם אני הייתי... מישהו, אם הייתי, אתה הייתי יוצר מפה כזאתי שמקבלים ספוידרמן של ג'ולס כל הזמן ברגע. לא כבר! או, תזכיר לי באיזה שלב צריכים לקבל את הזה. אתם לא תקבלו בקרוב את ה-VIP, כי אתם צריכים לסיים את המפה פעמיים. כאילו, לא נעים לי להגיד את זה, כן. ותראו איזה ארוך זה גם בלי ה-VIP, כאילו... אני, זה כאילו, שתבינו, אני חושב, אני לא יכול, אני לא יכול, הייתי מביא לכם בשמחה, כאילו, את הגרפל שלו. תקשיב, אור, איכשהו אני הצטרפתי, שהוא היה בשלב 150, ועכשיו אני בשלב, הוא פשוט 100 שלבים. אוי, נו, הוא רץ עם השלבים, אחי. זה מראה לי שאני שלב... תקשיב, אני, הוא רק 100 שלבים מעליי, הקרן הזה. יש! תקרא לו לרואה. ביצה! איזה מספר ביצה זה? רביעית. אוקיי. מזל שזה לא חמישית. וואו! למה? איזה ילד, אחי, אני עושה פה שלב כאילו ואני לא יכול לרמות אותו. אני בוכה. בוכה. איך אתם עושים 500 שלבים בלי לרמות? אני ממש לא עשיתי את זה פעמיים. אני לא יודע שאני משיב אותך. אוקיי. אוי. תקשיב אור. נראה לי שאני מפסיק לצפות בך בלייב. למה? זה גומר לי את כל הסוללה. צפה במחשב, אחי. אתה עוזר לצפות, תראה לי צפות. אבל זה... נו, אז תעשה איזה שצפים, נו, אני חמדן. עכשיו אני גם עם אימפולס, כי אני לקחתי אימפולס, לקחתי את אימפולס והמשכתי לרמות עם הגרפים. אני מושג מה אני אעשה עם האימפולס. זה לא עבד. היי, נו. רגע, אני אעשה פה משהו גאוני. אני גאון. בוא נאור, השלבים הזה כאלו, מה זה קלים? כן, אחי, אבל הם ארוכים. הם ארוכים ברמות. למה שבן אדם יעשה 500 שלבים? צודק, שלבים קשים. איך אני עושה, איך אני עובר את זה בכלל? אין לי כוח לעשות סקיפ עכשיו. אני חושב שהם אמורים לעשות סקיפ כאן, כאילו אין מה לעשות. ואי אפשר לרמות כאן. ו-IP זה עוד פעם. לא, באמת אחי, זה כיף לתת ה-VIP. אני חושב, אני דווקא שמח שאני לקחתי את ה-VIP. יו, יש פה שלבים מאימפולס ואני לא משתמש באימפולס. רגע. למה? הנה, ביצה חמישית! מצאתי 21,000. ביצה חמישית? כן. אוי, נו, איך אתה מוצא את זה בכלל? זה קל. טוב, החמש שלבים אני לא רמיתי בהם. נראה לי, לא, שש שנייה. אני לא נוסעים. כאילו, אני... קודם כל זה שלב קלים. ג'סט וואלק. אני לא סומך עליו. ספוידרמן! ספוידרמן! אמנטם! ספוידרמן! ספוידרמן.
לא, לא! תשאיר את ספוידרמן, זה ידור לך. לא, זה לא. תשאיר את הרגע וזה לא עזר. ספוידרמן, ספוידרמן. למה זאת אני לעשות חליקה? מה אפשר לעשות? אה, אפשר לעשות. לא, אור, זה פשוט, זה לא עובד עם ירידה. תאמין לי, זה לא עובד. כן, זה מתלווה. איזה! אני לא מאמין שאני עכשיו חייב לעשות את השלב הזה, חכה. אני בוש. למה שאתה, רגע, אתה קנית בוש או שאתה קיבלת את זה בחינם? אה, נכון, אני לא לקחתי את הבוש. אתה יודע שהבוש בכלל, אורי, למה? לא לקחתם בכלל את הבושים. זה סתם היה זרוק על המצפה, זה לקחתי. כן, אני לא לקחתי. הנה, עוד בושים! וואו! טוב, זה מראה שגרפלרס, הם גרפלרים באחד, שני גרפלרים של ג'וס. אומייגד! אורי, אם אתה ראית מה עשיתי רגע עם הגרפלרים? אני לא צופה בך. אה, חבל. וואי, אני רשקה עושה את זה עוד פעם. אוי, רב לא מגיע עם חלד, אני טוב שם שם ג'ולס. לא! אני שונא למות. זה שמרה, אבל סבא. אז למה מתת אם אתה שונא? לא, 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 מות. הרי אני לא מבין, אני לא מבין למה אתה תמיד שר בלי חורזים, כאילו. כן, אני יודע. אין לי בסי היגיון, אתה מוזר לאללה עם הדבר הזה. אני מוזר. יוש פשוט גאוני. אני צופה באחיון שלי בן, אבל שאני רק עושה סרטה סדרה לאחיון שלי המטומטם. שאני המטומטם. אחיין שלי בן, ראיתי זה. אני גם רואה את אורי ורד. בקיצר אני אוהב את אורי ורד. יש סרטון גאוני. אני לא מבין למה שבכלל, נו באמת. נו באמת, למה זה כל כך קשה שלב מת... 350. מה? אפילו לא נגעתי. היה זה שם מה עשיתי הרגע. מה אנחנו עושים? למה אנחנו עושים? אלק חרוזים. אלק חרוזים, אורי. לא! זה נקם בי. I am not jump. שנייה, תקשיב, היית ב-I jump? לא, אני לא אוהב את המקום הזה. יכולתי אתמול את ה-I jump. וואו! איך אתה לא אוהב את ה-I jump? אחי, ה-I jump סתם קופצים בלי סיבה הגיונית. פעם הייתי ב-I jump ואחדתי... לא לקחת את האומגו? סיימתי! שנייה, לא לקחת את האומגות? יש לי רעיון עכשיו, עם מישהו, אני לא יכולה שאת תצוי ככה. אור. אור, אתה אומר לי שלא היית באומגות? אבל אתה אומר לי שלא היית באומגות? מה אני אמור להגיד את הדבר? וואי ג'אמפ. אני לא אוהב את הג'אמפ, סבא. אחר המקום. למה? מה הוא כבר עשה לך שאתה קורא לו חר? כלום, אני פשוט לא אוהב את המקום הזה טוב. אין לי בית טוב. מה, אתה לא אוהבת את ה... יואו, מה זה כאן? אורי, מתי אתה מסיים? יואו, אני אורי, עוד מעט מסיים. אני אחכה לו, מה? יכולתי פשוט לעבור למטה. איפה הביצים? אני חייב למצוא אותם. רגע, למה יש פה צ'סט למעלה? לא, אי אפשר. בראש אי אפשר. תקשיב פה, כל הזמן. נורא, אני אסיים ואני בא אליך. רגע, הוא מצא, רגע, שנייה, הוא רוצה להתחיל מההתחלה. הנה, זהו, רק את הביצה הראשונה לא מצאתי. אני חייב למצוא את הביצה הראשונה, אני רוצה לסיים, להשלים פה הכל. דווקא היא הכי קלה. זה לא הכי קרה. ואת של הפאזלים, איזה אחד ושתיים לא מצאתי. אני לא... אורי, מצאת את אחד ושתיים של הפאזלים? מה זאת אומרת? מצאת את פאזל אחד ושתיים? מצאתי שתי פאזלים, מצאתי. אוקיי.
אז את, כאילו, את השני פאזלים שהיו כאילו. כן. היי, הנה, נאורי סיים, אחי. מה? היי, נאורי. היי, נאורי. יש לי גרפלר. אני לא יכולה לדריפה, סליחה. טוב, אני שמע, אתה העסקת את הפאזלים? העסקת את פאזל 1 ו-2? לא. את הביצה הראשונה העסקת? לא. לא יודע, זה היה די קל למצוא את הביצה הראשונה. תפסיק להגיד את זה. אתה גם עוד מהקסם נראה לי. לא. אתה עוד מאה שלום. או, רוצה להתחיל את המפה מההתחלה, כי... מה, לעשות לי וזה? כזה, לעשות לי ונעשה את הפרקור ביחד. אין לי בעיה, נשמר לי ענות בעיקרון. שנייה, אבל תן לי רק שנייה לעבור את השלבים הבאים, אני רק רוצה לבוא אליך, כאילו אליכם. היי. אור, נחש מה הצבע האהוב עליי, אחם, זה צבע שיש בספיידרמן. אדום. נכון. יורד הפול. מה הצבע השני עליי? האהוב עליי. רגע, לא, כחול. צוב. איך ידעת? הצבע השלישי? כי זה ספודרמן, אחי, כי זה ספודרמן. ספודרמן. נו כן. שחור. לא. חום. חום. לא. כי אתה אופחרה. סתם, סתם, סתם. מה? ימי. לא באמת. לא, אני לא יכול לעבור שלב. לא. איזה עושים לב? לא, נו באמת. נראה, אישך הגולדה תדאג. למה אתה מקום ראשון? לא גן. זהו, זה, שנייה, אני עובר את השלב. את השלבים. טוב, יאללה, אני אעשה לי. כמה אתה? שש? שש. תראה כמה אני. שנייה, אבל זה, אני עוד שנייה עובר. כמה זמן ככה, אז אתה רוצה שנעשה לי ונעשה אותם פה ביחד? אני... רגע אחי, אבל... שמע, אני רק צריך שתעזרו לי להשיג את האג. טוב, יאללה, אני אוהב לחפש את האג. אורי, אתה זוכר בערך איזה שלב? מה? מה? אני לא יכול לעשות את זה שוב. לא יודע, אבל אני כן יודע... אני יודע איך זה... מה, אני לא יכול לעשות את זה? אני יודע איך זה ככה. אני כן יכול. לא, אני לא. טוב, אור, יאללה, עושים ליב. אחי, אני לא יכול לעשות את זה. אור, תעשה ליב. אני ונורא לא יכולים לעשות את זה. רגע, נורא, נראה לי שעשית את זה פעמיים אז. זה לא, אין לך את זה פיפי. אין לך. אין לך. טוב, יאללה. אור. כן, יש שצריך לעשות את זה. יאללה, קדימה, אתה יוצא? כן, יוצא. כן, יוצא. 6,058 בטיקטוק. טוב, דמה, בוא נעשה טויוס. אני אמרתי שאני... למה? למה אתה כל כך רוצה? בוא נעשה כמה משחקים בטויוס. אתה רצית, חשבתי ש... אחי, עסקתי את ה-VIP, מה אני עוד יכול לעשות עכשיו? רצית לראות איפה הביצה הראשונה. מסיים את הביצה הראשונה ואת הפרזלים וזהו. נו, בבקשה, רק תן לי להראות לך ונצא. וכן, נעשה טריזה. אבל צריך לעבור איזה מהשלבים. כן, נדע. אני מקווה מאוד שנורא לא עצבני עכשיו שאנחנו לא עושים איזה. נורא, אל תדאג, זה עבוד. אם זה לא עבוד אז זהו, אנחנו נצא. כאילו, נצא לטריאס. וואי, חבל, אבל אמרתי פה לפני שעבר, ש... אחי, סים רדי.
או שאתה תאכל קיקי. אוקיי, תודה. ישר שמע קי, הוא מבין שזה קיק. קיקי בקיקי. קיקי בקיקי. קיקי בקיקי. אור, תזכיר לי רק איך מזה שהוא היה 150 שלבים מעליי והיה נשאר לי 100 שלבים להגיע אליו. אתה פשוט לא טוב בפרקור. רואה יותר ממך. בטח, בטח. היי, VIP, לום. לום, VIP. לום, מה זה לום, אחי? נראה, אל תלחץ, אל תדאג, זה שומר. זה שמר לי היום. לום, VIP. מה לא נשמר לי הכסף? לא, זה רק מראה לך. אל תדאג, כשאנחנו נתחיל עוד דקה זה יש לו. לום VIP שומר. אתה יכול להפסיק להגיד לום, זה מעצבן אותי. לום. לום. ולפי. לום לי VIP. גדול שאי אפשר כאילו להיכנס עכשיו. לום VIP, אחי, מה זה VIP לום? אור, למה אמרת שזה 99 שמות? אור, גם עצרת המפה הזאת, לא מאמין, איזה גבר. אני מכיר את המפה הזאת. לא, אני לא מכיר אותה. מכיר את טון פארק, לא, אפשר לא מכיר. אתה לום. אתה בלון. זה לום. זה כאילו קרס לך. זה במקום, לום. שורץ. זה לום. VIP. לום VIP. אני אף פעם לא אבין אותך את המוזר. וואו. מה, למה זה לא שמר לי באמת? אחי, זה לא שמר לי תלות. 900 מטבעות. רגע, זה לא שמר לי תלות! אז לא יודע. הם גנבים, אחי. ממה? אור, אתה בא? תודה. אני חייב לראות אם אני ב-VIP, די, די. רגע, חכו לי. לום, VIP, לום. חכו לי! רום. לא רוצים. תאכלו קיק. לא. אתה אמרת שאתה, אחי, אתה אמרת שאתה עוזר לי עם הזה. אוקיי, בסדר. היי, בוא, תחכה לאור. אוקיי, אני יכול להיכנס, אני יכול להיכנס. קרן! קרן! תחכה לאור, לאור. טוב, נחכה. למה שאנחנו נצטרך מדמיסט, אחי? תחזור לפה, קרן! קרן! תחזור! טוב, בוא נעשה את זה. בוא לכאן, קלן! קלן, בוא לכאן. קלן, בוא לקל. איזה שודדים? איזה קטע. נו כבר, בוא, אור. מחכים לך בשלב 20. בסדר, נו, אני פשוט עושה. 14, 15, 16, 17. 21. אתה מפוגר. 21. ולאחד לשנה הבאה. אני מקווה מאוד אבל שאתה זוכר בכלל איפה הפאזל. כן, כן, אני זוכר. אני לא. אתה זוכל? אני לא זוכר. אני זוכר. איך אומרים? זוכל. אני זוכר. זוכל, אחי. זוכל. אני לא זוכר. אני זוכל. ירה עוד לא צופה, לא רואה, גם לא צופה. אוי. בואו אכלי. גמניה.
נו, מי הייתי? ימן, אחי, שכולם מתאים או לא מאמין. נו, מי הייתי? רק נאור היה לו נפל בפח. לום VIP. הפאזלים אני בשתיים ושלוש. הנה, יש פה פאזל, לא אין פה. לא, זה לא פה. לא משנה, אתה זוכר איפה זה בערך? כן. איפה? כן. אנחנו קרובים לזה? לא נראה לי שזה בסביבות ה... זה. זה בסביבות השלבי 100. אוי, פאק. זה נראה לי. אני כן יודע איך זה נראה, אבל אני לא זוכר. אולי נחכה קצת לקלן? קלן? קלן. קלן. כלב. כלב. אלק לחכות. בואנה, אנחנו כבר בשלב 60. פאק. טוב, אני חושב שעדיף שנצא. לא. יס, יס, אחי, יס, יס. נו. יס. נו. מודה פאקר. נו. ממש שזה... אור, אנחנו כבר כמעט בשלב 100. ללא לילצה. לצאת. אנחנו. ללא לילצה לנו. מה? איך זה לקיה? אתה משפיץ את עצמך בלייב. יי. תחכה. אור, אבל שכחת להגיד, אבל אור, אין לך צופים. אתם יצפו בזה. מה? אתה חוזר. משום יש כאן מפתח. הנה, אול. זה כאן? לול. זה כאן? לול. איך אני לא ראיתי את זה? אני לא מאמין לך. לא! You found... לול? אוקיי. לול? טוב, יוצאים לא לובי, רציתם רק לראות איפה... כן. אני לא יכול לעשות את הלובי. זה בסביבות המאה. תגיד, נוירי, גם אתה לא מצליח לעשות די מאץ'. אני שונא שמשפילים אותי בלייב. אני לא מצליח להיכנס, אני לא מצליח לצאת. איך לא ראית? אוקיי, אני מתחבא מחדש, אני מקווה שזה לסגור לי את הלייב. כי זה לא מוסה לי לב, אני לא מבין למה. רגע.